למי שמטייל דרום על הנגב גם מצפה פריחה יפה, ואחד הצמחים המיוחדים של הנגב הוא הצמר. הצמר נקרא כך בגלל שהוא מכוסה בצמר, או יותר נכון בלבד, ממש בלבד לבן שמכסה אותו. הלבד הזה מבודד אותו מהסביבה, וככה מאפשר לו לאבד הכי פחות מים מתוך הגוף של הצמח. הפרחים של הצמר מסודרים בקומות על הגבעול, כאשר בכל קומה יש כמה פרחים, כל פרח יש לו צינור ושתי שפות, שפה עליונה ושפה תחתונה. הצמר הוא פרח אביבי, הוא פורח כל מרץ וכל אפריל. אפשר למצוא אותו בערוצים ליד שדה בוקר, בערוצים ליד מצפה רמון, בכל שמורת הרמון. אחרי שהפרחים נובלים הם נושרים ונותרים רק גביעים שנפתחים כמו כוכבים כלפי מעלה, ואם תסתכלו בפנים אולי אפילו תצליחו לראות כמה זרעים בפנים.